בום, הגענו לעין גדי. נעשה פה סיבוב, נראה מה הולך, סגור למעלה, אבל גרוניה, כמה מילים? לא, אני אחי. לא, גרוניה, נו כמה מילים, אחי. לא מוכן לזה. Why do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all, lose it all, lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. קיצר, הורידו אותנו משם בגלל ש... בחור בבכיין. בום, חזר עלינו, אתה לא מבין איפה הגעתי, אליאס. פדיחה. יא הומו. אחי, אני הרווחתי. תצא בחוץ, בסדר? לא, מגזימה, מה? טוב זה. יש פה שירותים. סגרה אותנו ופתחה מאחורה. נשמע שאתה קצת מכיר את החוק הזה, זה לא פעם ראשונה שאתה איך? שומע אותו. נשמע לא. שזה לא פעם ראשונה לא, שאתה... אבל אני יודע שזה לא... בסדר. שזה לא מה? שזה לא המקום לעשות את מה שאנחנו עושים. זה לא המקומות. אוקיי, מה זאת אומרת? אנחנו אוהבים לטפס. זה התענוג שלנו, אוקיי. זה הספורט שאנחנו עושים. ואוקיי, זה לא פעם ראשונה שאתה מטפס במקומות שאסור לך לא, לטפס. במקומות שאסור לי לטפס זה פעם ראשונה. כן? כן. אבל זה... בשביל זה רמז. שביל ירוק, זה כן, אני כן יכול זה לא להבין. משנה. הר שטיפסתי בו... זה לא רק לרמוס צמחים. כל נקודה בתוך שמורת טבע באופן כללי, כן? לאו דווקא בתוך שמורת טבע. זה בית גידול של משהו. שאתה הולך שם... גם ברחוב זה בית גידול של נמלים, אז מה, אני לא אלך ברחוב? יש מקומות, לא. יש מקומות שהוקרבו לרמיסה הזאת. לסרטון. לקח לצופים, למי ש... לטשטש אותך או שלא... לא אכפת לך אם... אפשר לעשות משהו, אתה רוצה. עוד עבירה של שמירת טבע במהלך השנה, זה נמצא שנה במערכת, אוקיי? אחרי שנה זה נמחק. ברגע שקורית איזושהי עבירה של שמירת טבע במהלך השנה, הקנס הזה והקנס שתקבלו באותה עבירה, תחברו יחדיו. אז עם האזהרה אנחנו מסיימים עכשיו, כן? שניהם יהפכו לקנסות. קיבלנו דוחות, 3. 1, קיבלנו דוחות 2. על שהייה בשמורה מחוץ לשביל המסומן. אל תלכו מחוץ לשביל איזה דוח מסומן. מעף על זה. תגובת המזוהה, הכל טוב. הכל טוב. הכל טוב. Now we won't go back home today, until the very last hour. We still got few more days to slay, it's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all.